The Russian news agency Interfax is reporting that a Wall Street Journal reporter has been detained on spying charges. כך נראה היום העיתונאי האמריקני איוון גרשקוביץ' בפתח בית המשפט במוסקבה, לבוש במעיל חום, רגעים לאחר שהשופטים האריכו בחודשיים את מעצרו בחשד לריגול. Провели там по-быстрому суд, я не знаю, сколько он занял, 3 минуты, 15 минут, я не знаю. И все, и после этого, насколько я понимаю, опять же, предполагаю, вот у нас у всех такая позиция сложилась, что ну, Эвана уже увезли отсюда с постановлением о назначении ему ареста. רשתות התקשורת ברוסיה דיווחו כי גרשקוביץ', כתב של העיתון האמריקני רב ההשפעה וול סטריט ג'ורנל, נעצר בעיר יקטרינבורג, כ-900 קילומטרים מזרחית למוסקבה, בזמן שאסף מידע על מתקן צבאי בשליחות הממשל האמריקני. Нам нечего добавить. Единственное, что вот, могу сказать, что, насколько нам известно, его взяли с поличным. מעצרו של גרשקוביץ' ממחיש עד כמה עמוק המשבר בין רוסיה לארצות הברית. הוא העיתונאי האמריקני הראשון שנעצר ברוסיה בחשד לריגול מאז ימי המלחמה הקרה. Но я убежден, что мой подзащитный мог заниматься исключительно законной деятельностью. העיתונאי האמריקני חי בשנים האחרונות במוסקבה ועבד בכמה כלי תקשורת מערביים. הוא החל להיות מועסק בוול סטריט ג'ורנל בינואר 2022, שבועות ספורים לפני הפלישה הרוסית לאוקראינה. Он, с сожалением, говорил, что он чувствует, что его могут выжать из России, выкинуть. И вообще, в связи с последними там событиями, стало даже на улицах Москвы иной раз опасно говорить с американским акцентом. מאז החלה המלחמה באוקראינה, עזבו כלי תקשורת מערביים רבים את רוסיה, לאחר שזו החמירה מאוד את חוקי הצנזורה. למרות זאת, כמה מהם עדיין פועלים במדינה. And the concern was that the way the law was written, anything critical of the war effort, anything that didn't call it a special military operation, but rather a war or an invasion, could result in arrest. But that's not what he's been arrested for, if you believe the FSB. בשנים האחרונות נטען כי רוסיה עוצרת אזרחים זרים בהאשמות שווא במטרה לממש את האינטרסים הפוליטיים שלה. Do you know where I'm heading to? No. No? No. לפני כארבעה חודשים שוחררה הכדורסלנית האמריקנית בריטני גריינר שנכלאה ברוסיה לאחר שהוא אשמה בסחר בסמים. תמורת שחרורה קיבלו הרוסים את ויקטור בוט, אחד מסוחרי הנשק הגדולים בעולם ומקורבו של הנשיא פוטין. בוול סטריט ג'ורנל דחו את האשמות נגד גרשקוביץ' וקראו לשחרורו המיידי. אם יורשה בריגול, הוא צפוי לעונש מאסר של עד 20 שנה.